שדרות שלמה המלך. התחנה הבאה, צומת שבת. לא, בואו. לא. סתם. אני בעלם מאוד מבריאה. צומת שבת. ואתם משאלות? תודה רבה, עכשיו תסתיים תחנה. תודה רבה, פספסת תחנה. מה רבקה פספסת? זהו, תסתכלי. תודה רבה, לא רוצה. באמת על הבית. נראה בבית. שלא יגיד מה ככה אמרה לך וזה קשת. התחנה הבאה, הרב שלום שבתי, שלמה מעודה. אתה זוכר את הכתובת? כן. אבל קצת לפני, כשהחצר בחומוס אליהו. כן. זה בחומוס אליהו. כן, שמה. כן. ואז נלך לשיר הכתובת. יצא עכשיו? אמרתי מה שהוא שמע אותך. זה מצחיק כמה שהוא אמר. טוב, אז אני אתקשר אליי. אז אני מדבר איתי עכשיו. תראה, אבל מספיק לי לא יכול, אני אחרי חכה לזה ככה, תצרי מצחיק. גם יהיה לי זמן לעשות שקשקש. עד שהוא יגיע זה 20 דקות. היית אומרים מה? לא רוצה עדיין. אני הייתי בבית. מה בבית? אני לא רוצה בבית, רוצה פה. הרב שלום שבתי, אני שלמה לא, זה לא מעודה. יכול, תסיים אותו. טוב. אני לא יודעת לשאול שתסיים. לא, התחנה הבאה, הרב שלום שבתי, משעון הרב שלמה מדר. נוסעים נכבדים, חובה לתקף את כרטיס הרב-קו במכשיר הכרטוס או ביישומון. לא חשבתי שאתה את זה. והוא הבין שאני לא רושמת את זה, כי אני תמיד רושמת את זה. Thank you. הרב שלום שבתי, משעון הרב שלמה מדר. ככה אנחנו בין חברות. ככה אנחנו בין חברות יאללה. התחנה הבאה, הרב שלום שבתי, בעל מלאכת שלמה. אין אצל הגברים את הקטע הזה, אצל נשים יש כאילו. מה? כאילו שלקבר הטבעי שלי, וככה כאילו אנחנו בין חברות. בוא נראה אם הוא יבין את זה גם עכשיו. הרב שלום שבתי, בעל מלאכת שלמה. לא, אתה נראה לי יודעת. נראה לי פה, אני מאוד משוברת, אז ישבתי דייתי. נראה לי גז משוברת. התחנה הבאה, כיכר המשוררים. לא, לא נעים שנשאר ככה, אבל זה לא, נראה לי יודע. אחותי. אחותי. אני פעם אחת נתקלתי באוטובוס, והיה מתרעומת, כאילו מה ש... התחלתי כאילו למקום אחר. נראה לי הוא נרגע.
וואי, תשמעי, בסדר, הכל טוב, יופי. ככה חל. זהו. זה היה כזה. איזה מגמגמת, יופי. זה היה כזה שמים אותם, את רוצה שאני אגיד את זה? נראה לי רק כתב על כתב כתב. לא, גם הבין אותך. הוא לא הבין. הוא לא הבנתי. לא הבנתי בהתחלה, אחרי זה לא, הוא רשם גם אחרי ההקלטה, לא הבנתי. הוואי החופרת, אני לא אזכורת מחר, איפה את ממש שלי? איזה טעו. נראית נורא, השם ישמור. כן, מי אמרת? אמרתי שהייתי עליי יש סטורי? למה לא סוגר יש סטורי? התחנה הבאה, הרב שלום שבתי, שילה. הרב שלום שבתי, שילה. שיחות ממש? לא. כאילו... חברה טובה שזה רק של החברות שאני מדברת. התחנה הבאה, הרב שלום שבתי, חיים ויצמן. הרב שלום שבתי, חיים ויצמן. התחנה הבאה, הרב שלום שבתי, נלי זקס. הרב שלום שבתי, נלי זקס. די, בואי שתראה אותה, חייבת. וואי, זה לא נראה אותו בכלל. אם הוא עובד לי עוקב, אני שומע אותו, את הפרצוף. כן, כבר בשבת זה רגע, בואי נעשה שתיים. התחנה הבאה, הרב שלום שבתי, שי עגנון, נוסעים נכבדים. חובה לתקף את כרטיס הרב-קו במכשיר הכרטוס או ביישומון. הרב שלום שבתי, שי עגנון. התחנה הבאה, חיים הרצוג, גולדה מאיר.
כן. הוא לא בן שבועיים. הוא לא יודעת. מוזר, זה לא מוצא לי אותו פשוט. אני אראה לך אותו, יש לי... שיעבור לאינסטגרם ויצא אני אראה לך. נראה לי כבר מראות. הוא צחק, נכון? חיים הרצוג, גולדה מאיר, שונאת אותם. למה? הם רוצים לתת להם שיח מצחיק, ובאמת, ולא שיח לשם, אבל מבלבל את המוח. אין כזה סיטואציה הזאת. אבל לא ננסה שתערב. אני נהניתי. את רוצה לרדת עכשיו או עוד כמה תחנות? למה? יש פה... אני אצל הבית. שתיהם לבית שלו. התחנה הבאה, חיים הרצוג, שייקה אופיר, יש לנו עוד כמה תחנות, ואז זה כאילו לעבור דרך המרכז. כן, נאמר שלך רגע, מישהו צלצל בו. חיים הרצוג, שייקה אופיר, לא יודע כבר, נו. Не хочу из этого попасть. Что это такое? התחנה הבאה, נתן אלתרמן, חיים הרצוג, נתן אלתרמן, חיים הרצוג, התחנה הבאה, נתן אלתרמן, יגאל אלון, אז תעדכני אותי באיזה יום את יכולה לחשוב לעבוד. לא אני יכול לא. אם את חוזרת לישון, שלישי. נתן אלתרמן, יגאל אלון, בוא לפה. לא, יש לי פה. תסתכלי להתקשר אליי. לא הבנתי נגיד אליו. שאת כותבת חמודה. התחנה הבאה, יגאל אלון, פרצה אתר, מעניין. הנה יש. לא רואים את זה פשוט. האמצעי שם. לא רואים את זה, לא רואים את זה. מה שם? 8:45. יגאל אלון, פרצה אתר, את יורדת פה? מה זה שפיר? תיתן.
התחנה הבאה, יגאל אלון. אלוף הרב גורן. נוסעים נכבדים. חובה לתקף את כרטיס הרב-קו במכשיר הכרטוס או ביישומון. יגאל אלון. אלוף הרב גורן.